ביתר עם אותם 11 שפתחו ועם מתנה שגרסיה נותן עכשיו לעומר אצילי, הוא ממשיך את זה לרוקביצה. יום נהדר לחלוץ האוסטרלי-אוקראיני הזה, והנה ההזדמנות של אצילי, רייקוביץ' לוקח את זה. היה נפדל, אבל אצילי צריך לכעוס על עצמו מאוד, הוא היה צריך לעשות מזה שער, חייב. דורמיכה, עוד שחקן אגף. שחקן ההתקפה היחיד שיש לו על הספסל, כל השאר עם אוריינטציה הגנתית. עוד שחקן כנף שיכול להוסיף. הנה הזדמנות, והנה הרביעי! לידור כהן מהמם את מכבי. אולי מוציא את אצילי למתפרצת, אצילי יכול לעשות כאן צרות להגנה של מכבי תל אביב. הנה המסירה שלו לרוקביצה, האם אנחנו בדרך לשני? רוקביצה מייר לאצילי שם. אלברמן מאבד. שוב אצילי, זה מסוכן, ביתר יכולה להשוות, רוקביצה משווה! 2-2! דקות טובות כאן בבלומפילד של שתי הקבוצות, והנה שוב ביתר עם קלטינס שמאבד את זה ברגע האחרון. אבל הופעת הבכורה של הבחור הצעיר הזה עד עכשיו מרשימה מאוד. דור לעבר זהבי, קפילוטו, לעבר יצחקי יותר נכון, קפילוטו מקדים אותו. אצילי מוציא את איינבינדר, אבל אלברמן שם, שוב מיטרו. ביתר עם אותם 11 שפתחו ועם מתנה שגרסיה נותן עכשיו לעומר אצילי, הוא ממשיך את זה לרוקביצה. יום נהדר לחלוץ דורמיכה גם ייכנס תכף במכבי תל אביב. שתוותר על קשר לדעתי בשביל להחזיז את ערן זהבי לעמדת מתחת לחלוץ, ודורמיכה יהיה עוד שחקן. הרחקה שם של קפילוטו. ואצילי עובר שחקנים של מכבי כאילו הם לא קיימים, אבל המסירה האחרונה מספיק מדויקת. סלובו יענה לבקשות, בינתיים לידור כהן, הנה אצילי. דור פרץ שם מקדים את דובב גבאי. איזה יציאה יפה קדימה. האם ביתר מכינה כינוח הולם לערב הגדול הזה שלה? אצילי עם מסירה טובה. אבישי כהן ניצחה פעמיים, הפסידה פעמיים, בשלושה משחקים סיימה בטקו. ניצחון הערב יכול להקפיץ את ביתר עד למקום החמישי. דור פרק. שוב ערן זהבי נתקל בשניים. זהו איינבינדר. במרכז הרחבה, בין שני בלמים, לשים טוב את הגוף, לגעת נגיעה חכמה בכדור. אין נבדל, רוקביצה יכול. במאזן שלו, יש לו עכשיו כבר 5. יש שם עבירה על קלטינס, אבל ברגר לא שוב. יופי של שחקן, הבלם הספרדי הזה. זהו עומר אצילי. לידור כהן. 4 דקות אחרונות, עושה רושם שמכבי תל אביב, הניפה את הדגל הלבן, קלטינס. הנה הוא מרסידי היקר. יפה. ביתר לא צריכה לשנות. אצילי נדחף שם, מקבל את השריקה מברגר. שוב ערן זהבי נתקל בשניים. זה ויינבינדר. תורף כאן בבלומפילד. רוקביצה התחיל את הערב עם 2 שערים במאזן שלו. יש לו עכשיו כבר 5. יש שם עבירה על קלטינס, אבל איזו נסיעה מאושרת תהיה להם לירושלים. 4 דקות אחרונות. זה רושם שמכבי תל אביב הניפה את הדגל הלבן, קלטינס. הרמוט היום יתפוס את האגף הימני בהתקפת מכבי תל אביב. אבירי כאן, אוסרלי עושה. עכשיו הוא מחמיץ הזדמנות ענקית להעלות את הירושלמים ליתרון מוקדם מאוד. והנה עומר אצילי עם עוד חטיפה, לא מספיק להדביק את הכדור שישאר של ריקן.
אלבר יצחקי אותו, נכון? קפילוטו מקדים אותו, אצילי מוציא את איינבינדר, אבל אלברמן שם, שוב מיטרוביץ', ביתר מנסה להתנפל, מנסה ללחוץ את מובילי הכדור של מכבי תל אביב, באוקראינה התאזרח באוסטרליה, ושם הוא הגיע בגיל 14, שיחק גם בגרמניה, ואפילו יש לו 13 הופעות במדי נבחרת אוסטרליה. וכל זה תוסיף, נכון עד היום לכל המשחקים, נכון. הרבה מאוד משחקים מכבי פתחה לא טוב, הוא הלך על הרכב מסוים, הוא למד את המשחק, הוא ראה את ההתפתחויות במשחק, והוא בדרך כלל ברוב המקרים ידע לעשות את השינויים הנכונים. אני מעריך שזה משאיר את רוקביצה לבד לגמרי, והנה עוד פעם אצילי צריך לרדת, ומכבי את זה צריכה לעשות הרבה פעמים, לא את זה. ועכשיו לידור כהן צריך לטוס קדימה, והוא טס קדימה, והנה עוד פעם אצילי צריך לרדת, ומכבי את זה צריכה לעשות הרבה פעמים, לא את זה. ועכשיו לידור כהן צריך לטוס קדימה, והוא טס קדימה, הכדור הולך לעברו, רייקוביץ' יוצא מהרסיה. דור פרץ, ארדמיר, אין עבירה עליו, צינית מהסבסוב הזה של גילי ברמוט, אבל הוא לא הראשון שחווה את זה בכדורגל הישראלי. ריקן לזהבי, משחק מבוך, או דרך אייבנדר, או דרך אחד הקשרים, או דרך אצילי, לא דרך הצד השמאלי. הצד השמאלי צריך להיות הצד המסיים, שאצילי יקבל את הכדור ויראה את התנועה של לידור כהן ורוקביץ הפנימה וייתן להם. אומר לו כל הזמן תתמוך בהתקפה, ראינו אחר כך את המהלך היפה שלו, אבל מיד לאחר מכן הוא גם לא היה בהגנה, וזה עצבן מאוד את קרלוס גרסיה, שמיד לאחר ההזדמנות הזאת של רוקביצה שאל אותו, איפה אתה, למה אתה לא עוזר לנו בהגנה? יש גם הולך לדור פרץ ומבקש ממנו שייתן לו גיבוי בהגנה. יפה, המון מידע זורם שם בין השחקנים למאמן בהמון שפות, ותראה את הסבסוב הזה של אבי ריקן עד שלא יחטוף מגרנה. נכון, תמיד ישים את כל גופו וכל מה שיש לו כדי לעזור לקבוצה, בדיוק כמו שאבא שלו עשה בזמנו. ראינו גם את ובאבי ריקן משמאל, זה המקומות שמכבי חייבת לנסות לעמוד על כך. ריקן נדחף שם, אבל השופט נותן את היתרון בצדק. מטוביץ' של... אחת האפשרויות זה לוותר על קשר, אולי על מיטרוביץ', להזיז את זהבי לעמדת הקשר מתחת לחלוץ לצידו של בן בסט, ולהשתמש בדור מיכה. עוד שחקן אגף. שחקן ההתקפה היחיד שיש לו על הספסל, כל השאר עם אוריין. עוד קביץ את היד, הוא כועס עליו על ההחמצה בהתחלה. הוא פשוט הלך מאחוריו, הוא לא עבר דרכו. דור מיכה גם ייכנס תכף במכבי תל אביב. שתוותר על קשר לדעתי בשביל להחזיז את ערן זהבי. היה צריך לעשות את זה ב-3-2 ולא לחכות ל-4-2. אבל שבוע שעבר הייתי 4-4-1 בליגת אלופות בין רומא ללברקוזן. צדק לא מוסר לגבי, הוא היה בנבדל. הוא ניסה את הכדור החכם לצד השני להצילי. רייקוביץ' יורד לכדור ומוציא אותו לדור פרץ. רדרג רייקוביץ' לא ירצה לזכור את המכבי הבאה. אנחנו בוודאי נשמח שיש מפגש כזה בין שתי התל אביביות בשבת, שריקת הפתיחה בשש בערב. חסוס רועדה מאוד לא מסוכן. ביתר עשתה בשתי המחציות את מה שהיא הייתה צריכה לעשות, להתגונן עם הרבה שחקנים חכם ולצאת נכון החוץ על ההתקפות שלה. היא עשתה את זה. הנה זה אבי? לא מצליח לי על איזה אבי. אלברמן. סליימן, היום בן 25. תשמע, מפגש מאוד מעניין הערב בין שני... כזה, היא לא גדולה ביתר, אבל מצד שני היא גם לא באה לקבל אגרופים מימין ומשמאל וליפול. היא מנסה, היא עושה הגנה טובה, היא מנסה לצאת מפה לשם מהר קדימה. היא הצליחה להפקיע שם. נגמר. ערן זהבי. עדיין עם הכדור.
אצילי מאבד. אלעד גבאי צריך להיזהר. עושה נכון. ומנגד הקהל של ביתר. אז זה חוגג. איזו נסיעה מאושרת תהיה להם לירושלים. ארבע דקות אחרונות. זה רושם שמכבי תל אביב ייכנס ואיבוד הכדור האחרון של אצילי אולי סימן אותו כקנדידט לחילוף, אז הוא פשוט עובר ליד דראפיץ' ואומר לו סלובו, לא בבקשה לא אני, בבקשה לא אני. איך נראה אם סלובו יענה לבקשות. מי היה מאמין שאחרי 30 שנה השניים האלה יאמנו שתי קבוצות בישראל הרחוקה? זו המציאות וזה היופי. ורמוט עם נגיעה עם הפלש, כדור טוב עד ריקה, צילי עושה את ההגנה, אולי עושה גם עבירה, ברגר שורק, עבירות מלבנה, תתקוף את השער שמימין, עומר הצילי, עדן איינמינדר, מחכים לאות מגיא ברגר, יצאנו לדרך, המחזור השמיני בליגת העל, מכבי תל אביב מול ביתר. עכשיו בישרו לי שלבוריס קליימן יש היום יום הולדת, אז נאמר לו מזל טוב. מזל טוב נאמר לו, אנחנו רוצה, לא מדבר על לנצח, אבל בטח לקחת, לחזור למשחק הזה. אחת האפשרויות זה לוותר על קשר, אולי על מיטרוביץ', להזיז את זהבי לעמדת הקשר מתחת לחלוץ לצידו של בן בסט, ולהשתמש בדור מיכה, עוד שחקן אגף. שחקן התקפה היחיד שיש לו על הספסל, כל השאר עם אוריינטציה הגנתית. אבל מיטרוביץ' ודור מיכה צריכים למקם את עצמם הפוך. מיטרוביץ' צריך להיות איפה שדור מיכה, ודור מיכה צריך להיות על הקו, במקום שהוא יודע לשחק. שלומי אזולאי רוצה את הכדור אליו, אבל דור מיכה מוסר לאבישי כהן. ולא הכניסו את דור מיכה באמת. לא מחפש לעשות דברים קשים שראינו אותו עושה בעבר. משהו רע מאוד עובר עליו. צילי עם הצירה יפה, נדחף שם, בלי תגובה של ברגר, בן בסט, ננסה לחלץ משהו, אז אולי...